שלום, שלום לך, היא מרגישה טוב? כן? נהדר, נהדר. סואן כבר מודה לך על הכל לפני שמתחילים, אז תודה רבה לך, ילדה. שלום, שלום לכולם, שלום. ערב טוב, סורן. שלום לכם, שלום. רגע, סורן. ערב טוב, סורן. ערב טוב, שלום לך, שלום. ערב טוב. סורן רגע צריך לאט לאט להיכנס, בסדר? אז תהיו סובלניים ו... רשו גם לישויות שמגיעות אליכם לחדר, להיות נוכחות איתכם, סורן פה הוא רק נציג של ישויות, יש פה עוד ישויות שרוצות להיות איתכם ומחכות הרבה זמן, להיות במגע קרוב איתכם, אז בבקשה, הרפו את הגוף, תנו לעצמכם לגעת במקומות שישנה מועקה, תוודאו שכמה שאתם יותר פתוחים ופקוחים, כך הקרבה אלינו תהיה יותר גדולה. יפה. בסדר. נהדר. אז שומעים מצורן, כולם שומעים מצורן שם? כן? שומעים את הצורן. שומעים, נהדר. אז אנחנו שמחים להיות פעם נוספת בסיטואציה כזאת, באפשרות הזאת שניתנת לנו לבוא ולהיות איתכם בקשר ישיר, בשיחה ברורה ובהירה, וגם המעגל היום הוא מעגל שמבחינתנו הוא מאוד מאוד חשוב, הוא לא מעגל פשוט בכלל, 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 הוא מעגל בעל חשיבות גדולה, וישנם אנשים שהנושא שאנחנו נדבר עליו היום, נושא היתמות והמשמעות האנרגטית שבו, והתהליך שהיתמות יוצרת בתוככם, זה יכול להיות לאנשים מסוימים קשה מאוד, וישנם כאלו שזה יהיה להם קל יותר, אבל בסופו של דבר, המהלך שקורה מתוך ההכרה ביתמות וההבנה שהצעדים שצריכים להיעשות הם צעדים מאוד מאוד טוטליים ומאוד החלטיים וגם מאוד עוצמתיים עם התנועה שמתבקשת ממכם מתוך היתמות האנרגטית, שזה מאוד מאוד חשוב לסורן להסביר שלא, אנחנו לא בהכרח מדברים על כך שהיתמות היא צריכה לקרות בפועל על מנת שאתם תוכלו להגיע ליתמות אנרגטית. היתמות האנרגטית היא משהו שניתן לרכוש אותו בעוד ההורים שלכם עדיין חיים, ואין סיבה לחכות לזה, זאת אפילו תהיה טעות. דיברנו על זה בעבר, שאנחנו כן מעודדים להתמודד עם האבל שנמצא בפרידה אל מול ההורים שלכם כבר עכשיו, בגלל שאין מה לברוח מהכאב הזה שהולך להגיע אליכם בחייכם, אם תרצו בכך או לא. ויש חשיבות מאוד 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 גדולה להכרה וההבנה שלכם של איך להתמודד עם רגש כמו אבל, אשר נחשב הרגש אולי הקשה ביותר. בגלל שהרגש הזה הוא רגש שאתם רגילים להדחיק אותו, ואתם רגילים לשים אותו בצד, וזה בעצם גורם לכם גלגול אחר גלגול, לקבל את הרגש הזה בסגירות מאוד גדולה,
וגלגול אחר גלגול, וישנם כאלה שכמו שאתם יודעים, צורן מאמין, עברו כבר הרבה מאוד גלגולים בעולם הפיזי, שהאבל והפחד מהאובדן הזה הכל כך קשה, כי יש כאן פרידה אמיתית מהעולם הפיזי, אנחנו לרגע לא מזלזלים בכך, ולא משנה כמה האדם מחובר, או שיודע וחושב שהוא מכיר את העולמות האחרים, ובטוח אשר המתים הקרובים אליו, אשר נפרדים ממנו, הולכים למקום טוב, ואולי אפילו מרגיש אותם או חולם עליהם, זה לא יעזור. הגוף רוצה להתאבל, והרגש רוצה לפרוץ החוצה, וכמו כל דבר בחייכם, הפחד העיקרי שלכם זה ההתמודדות בעצם עם הרגש עצמו, שעלול להגיע במצבים כאלו ואחרים, והנושא הזה של אובדן, הוא היה אלפי שנים, וגם אלפי גלגולים בעמדה של טאבו, כך אומרים, מקום שאסור לגעת בו ואסור להתבונן אליו, ואוי לא, בואו לא נחשוב על זה כי זה יכול לעודד את המקריות שתקרה. אז סורן כאן בשביל להזכיר לכם שלא משנה בעצם כמה אתם חושבים שיש לכם שליטה על הדברים שיקרו בחייכם, בעיקר המוות של הקרובים אליכם, אין לכם שליטה על כך. השליטה היחידה שיש לכם זה על התהליך הרגשי שאתם יכולים לבחור לעשות. וזה שאתם מחליטים להתאבל מתוך עובדה והבנה שכן תהיה פרידה מההורים שלכם, שזה כמובן דבר טבעי, וכך רוצים ההורים שלכם, וכך רוצים גם אתם. אתם רוצים שהדברים יהיו בסדר הנכון. הסדר הנכון כולל בתוכו את הכאב המשמעותי הזה מהפרידה מהוריכם. אז למה להמתין עם זה? הרי אם אתם כואבים ומפחדים מהכאב הרגשי שקיים באבל, אל מול הרעיון של פרידה מהוריכם, אתם לא יכולים להיות מאוזנים מולם. אם אתם מפחדים לאבד אותם, ואתם ניצבים מולם בפחד גדול, אתם בעצם לא חווים אותם בטוטליות. אתם מפספסים את השעות, ימים, חודשים, שנים, אשר אתם יכולים לחוות חוויה קרובה לאוריכם, אשר מלאה באהבה וברכות ובשלווה, ובעצם מעבירים את הזמן איתם בפיצול אנרגטי כזה או אחר. כמובן יש הרבה גורמים לפיצולים אנרגטיים בין ילדים להוריהם, אין ספק, אבל התחום הזה של האובדן הוא תחום מכריע בנושא. וסורן ממש מבקש ממכם לאט לאט לא להתנפל על זה, כי סורן יודע שאתם רגילים גלגולים כבר להדחיק את הנושא, אז בבקשה לאט לאט תחשבו על הנושא בתור התחלה, תבינו את ההיגיון בבקשה שלנו, תבינו ותעמדו מול ההורים שלכם ותהיו ותשאלו את עצמכם איך אתם מרגישים מולם. האם אנחנו באמת מאוזנים אל מול ההורים? האם אנחנו מרגישים נעימות אל מול ההורים? ומה גורם לנו לא להיות באיזון אל מול ההורים? אז ישנם כאלו שיזהו מיד את הפחד שלהם מהאובדן, וישנם כאלו שיזהו שבעצם בנוכחות שלהם אל מול ההורים, וגם כאלו אשר איבדו את הוריהם כבר, זה קיים הרבה מאוד פעמים, אשר עדיין יש מקום לא נקי רגשית מולם, אשר לא פתור איזשהו כעס, איזושהי אכזבה מהם, איזושהי ציפייה מהם, זה כל מיני אלמנטים רגשיים לא פתורים, שכולם כלולים בעצם ביחסים האלו הלא מאוזנים אשר מלווים בגרעין של פחד. כי כאשר אתם עיניכם מפחדים מהאובדן, ואתם עוברים תהליך של אובדן אל מול עיניכם, ובאמת מתאבלים את האבל הגדול הזה שעלול לקרות, גם אם אתם לא תסיימו את כל התהליך הרגשי, כי לא באמת אתם יכולים לסיים את זה, הסיום יקרה כאשר תהיה הפרידה עצמה, אבל כאשר נמצא המקום הזה, כל עוד נמצא המקום שכואב ומפחד לאבד, מהרבה בחינות קשה לוותר על האלמנטים המקשים במפגש ביניכם לבין ההורים, שקשורים גם כן לציפייה שלכם אל מול ההורים, בגלל שאתם רואים בהם איזה שהם נשמות שיש עליהם להבין דבר מה בקשר להתייחסות שלהם אליכם. ואם אתם לא מבינים את המשמעות של הפרידה שהולכת לקרות איתם, יהיה לכם קשה לקבל את העובדה שאתם חייבים
וצריכים להחליט להרפות לחלוטין מהציפייה כלפיהם. זאת אומרת שהנושא של האבל הרגשי אל מול ההורים, כולל בתוכו במקרים רבים את אותה ציפייה שאתם חווים באופן טבעי, שההורים שלכם כנשמות אחראיות עליכם עדיין אמורות לספק לכם משהו במערכת יחסים שלכם מולם, שזה כמובן הרי דבר אבסורדי לחלוטין, כי ההורים שלכם הם ההורים שלכם. זאת אומרת שמטבע המשפט הזה, זאת אומרת שהם אלו שלומדים ממכם, הם אלו שבסופו של דבר נמצאים ושוכנים ברטט איתי יותר ממכם, ולצפות שהם יצליחו לוותר על האגו שלהם, להודות באשמה, להצליח לעשות טרנספורמציה אמיתית, לזהות אתכם באמת, לחבק אתכם חיבוק אמיתי, לבוא ולאהוב אתכם כמו שהורים אמורים לאהוב, זה כנראה לא הולך לקרות. הם שייכים לרטט אחר, הם שייכים לתקופה הגברית. ההדחקה הרגשית זה משהו שהם עדיין אוחזים בו, ורבים מהם לא למדו את המשמעויות של הבעה הרגשית רוב מוחלט, ולצפות מהם להיכנס למימד הזה ברוב המוחלט מהמקרים זה דבר בלתי אפשרי. והציפייה שלכם שחוזרת שוב ושוב, היא מחלישה אתכם שוב ושוב. היא גורמת לכם לא להיות אתם בעצמכם. היא גורמת לכם שוב ושוב לחזור לרעיון הזה, שיש פה מישהו או משהו שאמור לעזור לכם בחייכם להגיע לאנשהו. וזאת טעות גדולה מאוד. זאת טעות שחוזרת גלגולים אחרי גלגולים גם כן. וזאת האמת שאתם נמצאים בגלגול הראשון, בתקופה המשוגעת הזאת, שיכול להיות, ובגלגול הנוכחי אתם תיצרו לעצמכם פתיחה מלאה חדשה ואמיתית בנושא הרגשי הזה. אם זה האבל מפרידה שצריך לדעת איך לעשות אותו וללכת איתו עד הסוף בבוא היום, ומי שירגיש שזה מפחיד אותו כבר עכשיו, שלא יפחד להביע מטענים רגשיים כבר עכשיו, זה נושא אחד. והנושא השני זה באמת ההחלטה שלכם לוותר על הציפייה שיהיה פה מישהו אשר יכוון אתכם בדרך, אשר ייקח עליכם אחריות. וכן, ישנם הרבה אנשים אשר הוריהם לוקחים עליהם אחריות, ובתוך הסיטואציה הזאת, אם זאת אחריות כלכלית, או אם זה אחריות רגשית, או אחריות פיזית שמגיע מתוך פחדים, וזה מגיע הרבה פעמים מתוך שליטה מוגזמת של ההורים, וניסיון לשלוט בחיים של הילדים שלהם, וזה מגיע מתוך חוסר אונים שיש לילדים, אם זה ברמת היכולת שלהם לתפקד לבד עם החיים, ולהתנהל לבד ביום יום, הדבר הזה תמיד ייראה לא מאוזן. ילד אשר תלוי בהוריו ברמה מסוימת חוטא לעצמו בכך שהוא לא מוכיח לעצמו, וזה חטא גדול וחשוב מאוד שאתם תדעו את זה, שחשוב לתקן את הנושא הזה אם אתם שייכים לאנרגיה הזאת. אתם שמים את עצמכם במקום שאתם לא יכולים לזהות בעצמכם את היכולת להתנהל לבד בגלגול. זה מאוד חשוב לדעת להתנהל לבד בגלגול, אם זה ברמה כלכלית, ואם זה ברמת היכולת שלכם להניע מהלכים ולטפל בפרוצדורות בירוקרטיות, ואם זה היכולת שלכם לצאת ממצבים רגשיים לא פשוטים לבד, ואם זה היכולת שלכם לפתור בעיות שקורות וצצות בעצמכם, וזאת התחלה חשובה מאוד, וממעבר לזה, היכולת שלכם להחזיק חיי זוגיות לבד מבלי לבקש עזרה חיצונית, מהיכולת שלכם לנהל מערכת יחסים בצורה בריאה ומקדמת, וממעבר לזה, ויכול להיות שזה פסגה משמעותית שלא כולם יבחרו לעבור אותה, אך רבים גם כן בוחרים לעבור אותה, זה להגיע למצב שהיכולת לנהל בית ומשפחה וילדים של עצמם
מבלי נזקקות לעזרה הרגשית החיצונית או התנהלותית חיצונית, וזה מקום מאוד חשוב להיות בו. לכן אפשר לומר שכל גלגול אנושי תומן בתוכו את כל האפשרויות להשתחרר מהציפייה שמישהו או משהו ילווה אתכם במהלך הגלגול. וזה חשוב מאוד להבין את זה, כי החיים שלכם בנויים בצורה כזאת שאתם מתחילים כילדים ונמצאים תחת שמירה של מישהו עליכם, ולאחר מכן אתם גדלים ואמורים לקבל עצמאות רגשית ומעשית, ולאחר מכן אתם אמורים לקחת אחריות על נשמות אחרות ובעצם להשתחרר לחלוטין מציפייה ולהפוך להיות נשמות אחראיות לחלוטין, ולאחר מכן אתם אמורים לקבל את הלבדות שלכם פעם נוספת ולהיפרד מהכל מתוך ידיעה שהכל בסדר. התהליך הזה שנמצא בחיים בנוי בתפארת למען ההבנה של העצמאות המלאה שהיא מגיעה מהיתמות הרגשית. גלגול אחר גלגול עמדתם מול האפשרות להיות יתומים רגשיים מאוזנים ומדויקים, וגלגול אחר גלגול בצורה מבטיח לכם את זה. ומי שלא בטוח כלפי זה, שיחשוב על היחסים שלו עם ההורים, אם היה לו ציפייה בגלגול הנוכחי, אם הוא נפטר מהציפייה, כי אם ישנה ציפייה כלפי ההורים שלכם בגלגול הנוכחי, זה אומר שמעולם לא נפטרתם מהציפייה כלפי ההורים שלכם בגלגולים קודמים, מעולם. אז מי שמזהה דבר שכזה, שידע שיש לו את היכולת ואת האפשרות לטפל בזה אחת ולתמיד. יותר מכך, סורן חייב לומר, היתמות הרגשית היא יכולה להיראות בקשר ביניכם לבין ההורים, אך היא קיימת בכל תחום אחר. זאת אומרת שמי שמשליך ציפייה כלפי חברים, כלפי בני זוג או בנות זוג, כלפי הילדים שלהם, זה אומר שהם לא טיפלו בתחום של היתמות הרגשית מעולם. זה אומר במילים אחרות שכל מי שמזהה ציפייה כלפי האחר האנושי לא סיים את התהליך הרגשי שקיים ביתמות הרגשית. ויותר מכך, מי שעדיין מזהה ציפייה מהאלוהות בעצמה גם כן לא הגיע לנושא הזה עד הסוף. וזה אומר, ילדים יקרים, שזה נושא שיש לפתור אותו ויש לקחת עליו אחריות ויש החלטיות כאן לעשות, כי האמת היא שאתם לבד, והאמת היא שכל עוד אתם זקוקים לעזרה מהאחר, ויש דרגות שונות של עזרה מהאחר, זה נכון, זה לא רע לבקש עזרה, אבל יש הבדל מאוד גדול מלהיות נזקקים לעזרה, מאשר לבוא ולבקש עזרה מתוך הבנה שאתם יכולים לעזר במישהו, למרות שאתם לא חייבים את זה, אתם יכולים לעזר במישהו. ההבדל כאן הוא מאוד מאוד משמעותי, והכל תלוי בתהליך המשמעותי והגדול הזה, שנקרא יתמות רגשית. יתמות רגשית משמעותה לקחת אנרגיות אשר נשלחות מגופכם בציפייה כלפי החברים, כלפי ההורים, כלפי האלוהים בעצמה, כלפי הילדים שלכם, כלפי מישהו ומשהו שאמור לקחת אחריות עליכם, ולאט לאט או מהר, כל אחד בדרך ובזמן שלו, להחליט למשוך את האנרגיה אליכם. חברים, אין מה לצפות מהם. הם נמצאים בתהליכים משלהם, הם לא יכולים להכיל מטען רגשי נוסף. אני מושך את האנרגיה מהם, מתאבל על העובדה שנושא החברים לא הולך לספק לי ביטחון או יציבות, לבכות ולהתאבל על כך, ולהשלים עם זה, ואופ, חתיכת אנרגיה אשר נמתחה לתחום ציפייתי אחד חזרה לגופכם. ואם אתם עושים את זה כלפי ההורים שלכם ומתעמלים על העובדה שהם לא אמורים ולא יכולים, עוד אנרגיה חוזרת אליכם. ואם זה בני הזוג שלכם, אותו דבר צריך לעשות שם, ועוד אנרגיה תחזור אליכם. ואם זה הילדים שלכם בשלב מסוים, גם זה אתם צריכים להחזיר לתוככם ולהתעבל גם על זה, ואז תישארו אתם ואלוהים, ושם אתם כבר מכירים מה צריך לעשות, כמובן לוותר גם על זה.
כי אלוהים הנשית עוזרת לא למי שמצפה לעזרה, אלוהים הנשית עוזרת למי שמצליח להתמודד לבד. והאבל הוא גדול, בצורה מבין את הכאב, אבל אתם חייבים לזכור למען זה באתם הנה, למען היציבות הזאת שמגיעה כאשר אתם מוותרים על הכל, אותה שלווה מוזרה אשר מופיעה אחרי אבל מסוים שצריך להגיע, ופתאום ההבנה, רגע, הכל עליי, אני צריך וצריכה לטפל בהכל, אף אחד לא אמור לעזור לי, אם מישהו יעזור לי אני אשמח לקבל, אבל אף אחד לא אמור לעזור לי, אז כל מה שקורה בחיי עליי לטפל בו, ואם מישהו מכאיב לי זה לא אשמתו, ואין לי מה לצפות ממנו או ממנה לשנות את דרכו ואת דרכיו על מנת שלא יחכימו לי, לא, זאת היא אחריותי שלי, אני יתום, אני לבד, אני אחראי על עצמי בסיטואציה, ולכן אעשה את הדברים אשר יפתרו את הסיטואציה מהצד שלי, וזאת האחריות שלי. ואם יש משהו לעשות, אני אבדל שאני אעשה אותו, ולא אחכה שמישהו או משהו יעשה את זה בשבילי, בירוקרטיה וכו' וכל מיני דברים כאלו. ואם עליי לדבר עם מישהו, אני אעשה את המהלך, ואם מישהו כועס עליי, ואם מישהו בא אליי בתלונה, אני אקח אחריות על הסיטואציה ואפתור את זה בעצמי. החלטה אחר החלטה, אתם תיקחו אותה אליכם, וכן, סורן יודע שזה יעמיד אתכם אל מול פחד מאוד גדול. פתאום החיים הופכים להיות בעלי משקל גדול. כי עד עכשיו הייתם ילדים. ילדים יכולים ליהנות, הרי מישהו דואג להם. מותר להם לשחק, מותר להם לרקוד, מישהו דואג לי, הכל בסדר, זה מפחיד מאוד לבוא ולהגיד, אף אחד לא דואג לי וזהו, אני מנהל את הכל בעצמי, אני מנהלת את הכל בעצמי, בצורה מבין את זה. אבל ילדים יקרי, החוקים בחיים הם מאוד פשוטים. אם אתם, תשימו לב שאתם מדויקים במעשיכם, משתפרים, משתנים, לוקחים אחריות על פעולות, בוחרים בחירה אחר בחירה, ולא עומדים רגל פה רגל שם או על הגב שלכם או מתפתלים ובחוסר אונים, אלא יודעים לצאת לתנועה אקטיבית ולהמשיך להיות מדויקים ועושים פעולות שגורמים לכם להרגיש טוב, ההרגשה הטובה תיצור מציאות. אם ישנו מטען רגשי כבד וכואב, ככל שמהר יותר תזהו אותו ותנקו אותו, המטען הרגשי יתאזן ותוכלו לצאת לבחירה נוספת, והרגש הטוב יחזור והמציאות תפעל בהתאם. לכן אנשים אשר נמצאים בתנועה מתמדת למרות שלא עושים תהליכים רגשיים, יש להם חיים יציבים. ואם אתם תלמדו להיות בתנועה המתמדת, בבחירה המתמדת, ותלמדו להביע מטענים רגשיים כאשר הם מגיעים מבלי לנבור בשאלה מה הם, אלא לנקות אותם ולהמשיך תנועה של דיוק, לפתור בעיות, להמשיך להשתנות, לעשות ולפעול בחייכם בצורה שגורמת לכם להרגיש נעים עם עצמכם, ולנקות מטענים רגשיים אשר מופיעים ברגעים כאשר הם מופיעים, אתם תרגישו טוב. ורגש יוצר מציאות, ולכן אתם לא צריכים הורים, ואתם לא צריכים שמישהו ידאג לכם, ואתם לא צריכים אותנו הישויות, אתם לא צריכים אותנו, ואתם לא צריכים את אלוהים בעצמה. החוקים הם פשוטים, וברגע שאתם לוקחים אחריות ואתם מושכים את כל האנרגיות בחזרה אליכם, והולכים עם האנרגיות האלו בהבנה הפשוטה של החוקים הללו, ולא מאשימים ולא מטילים אחריות ולא מצפים וכו וכו וכו, ואתם ביתמות רגשית שעברה תהליך מלא ופועלים בחוקים הפשוטים הללו, אלוהים איתכם ואנשים איתכם ואנחנו ישויות גם כן נרוץ אחריכם, והעולם שסביבכם ינוע באנרגיה חדשה של שלווה ואיזון, ואתם תקבלו הוכחה על כך שאלוהים קיימת מתוך זה. ואתם תקבלו הוכחה שתהליכים רגשיים ושיפור יומיומי אקטיבי כל אחד בתחום שלו שעליו לשפר,
מביאים תוצאות פיזיות לחייכם. אתם תקבלו הוכחה שהמבנה של הרגש יוצר את המציאות. אתם תקבלו הוכחות לכל הסיפור הזה. ואז אתם תוכלו ליהנות שוב. להסתכל על החיים כמו שהם. נעימים ופשוטים. מצחיקים, אפשר לשחק, אפשר לרקוד, למרות שאתם צריכים לעשות 1001 דברים ביום, ולמרות שקשה ומפחיד, זה רק רגש, ואני מנקב את הרגש ומנקה את הרגש, וחוזר לאיזון, והכל בסדר. והחיים מתחילים להיות מלאים בקסם, בבגרות הזאת, ביתמות הזאת, ובעוצמה שרכשתם ביתמות הזאת, ישנו משחק, ישנה ילדיות. ילדיות אומרים. ילדיות. כל מה שאתם מחפשים, שאולי אתם זוכרים מהילדות שלכם בביטחון הזה שבו אתם הייתם, אתם יכולים לרכוש אותו באופן קבוע מתוך התהליך עצמו. וככל שתתפתחו בזה יותר, כך פחות תפחדו. וככל שתראו תוצאות לכך יותר, כך תבינו שהחוקים האלו הפשוטים הם כל מה שאתם צריכים. אבל זה דורש אומץ. וזה בעיקר דורש את ההחלטה לזהות את הכאב שנוצר בתוככם מהתלות ומהציפייה באחרים, מה שמוכיח את זה שאולי אתם תהיו יתומים אך עדיין בעלי ציפייה. ולפעמים הדבר הכואב ביותר זה לראות אנשים אשר מגיעים לסוף גלגול, מסורן מדבר כישות, אבל הם עדיין נמצאים מלאים בציפייה שההורים שלהם יבואו וילטפו אותם ויגידו להם משהו, ושכן יפתרו בעיה שנמצאת בתוכם, או שכן אלוהים תופיע ותעזור. זה כואב ועצוב, כי זה אומר שהאדם המבוגר הזה עדיין נשאר ילד יתום אשר לא עבר את התהליך הרגשי המלא. בבקשה, אם יש לכם אומץ ומטרתכם היא לשפר את ההרגשה, התאבלו על היתמות שלכם כבר עכשיו. קבלו את האמת הזאת שהיא מוחלטת, ותזכו לאט לאט ובהדרגתיות בעוצמה המחשמלת, המאוזנת שקיימת באדם אשר לא מצפה לשום דבר מאף אחד, אשר האחריות היא כולו עליו, והוא שלב ושמח עם זה, כי הוא כבר הסכים לקבל את העובדה שאין אף אחד שיעשה את העבודה בשבילו. והמעשים והפעולות שיגיעו מתוך האדם הזה יביאו ויבהירו יציבות מהי לאנשים הקרובים אליו, לילדים שאותם הוא מגדל, ולאנשים שהוא יפגוש בדרכו, כי לא תהיה לו שום ניסיון או שום נטייה להראות דברים שלא קיימים בתוכו, וגם לא יהיה לו זמן לזה או לא יהיה לה זמן לזה. תישאר אותנטיות נעימה ופשוטה, מחבקת ומעניקה אהבה, מתוך ההבנה שכוח ועוצמה מגיעה רק מנתינה, ומתוך אותה באר ששוכנת בתוככם, שהיא באר האנרגיה האינסופית. היתום הרגשי אשר עבר תהליך מלא, מזהה שהצורך לקבל מבחוץ על מנת להתחזק הוא צורך מיושן. הוא קיים, ואפשר להתחזק במידה מסוימת, אבל כאשר יתום עשה תהליך רגשי מלא, הוא מזהה לפתע שיש את כל האנרגיה שהוא צריך ביקום, על מנת להתמודד יום-יום עם הכל. הכל נמצא בפנים, ואין צורך לקחת מבחוץ, ואז האנרגיה זורמת לגופו של האדם היציב הזה שוב ושוב, והוא הולך בנעימות במרחב. יציב שלם ומאוזן לבדו, בנתינה נעימה שלא פורצת את גבולותיה, בהענקה הדינה של הידע הפנימי שקיים בתוכו לאחרים, כל אחד בדרכו שלו. מנהיג, מנהיגה, שלמים, שלווים, יציבים, אשר אינם מפחדים
מהחיים. זאתי עוצמת היתמות. נהדר! וזה הזמן לשאלות. ואל תתביישו לשאול שאלות. תנו לעצמכם לבדוק את הנושא הזה מכל הצדדים. סורן יודע שהוא לא פשוט, וסורן ישמח להעניק את כל התשובות הרלוונטיות בנושאים הללו. כן, בבקשה. שלום ילדה, כן. אז נכון, ההורים שלכם יהיו עם ציפייה, מה שסורן מקווה שאתם לא תהיו עם ציפייה כלפי הילדים שלכם. הכוונה היא שמי ייתן ואתם כאשר תגיעו לגיל מאוחר ובקושי תוכלו לנהל את גופכם, כי גם זה יגיע יום אחד, אז אתם תסתכלו באהבה וברכות על הילדים שלכם ותגידו להם, תעשו מה שאתם רוצים, אני יכולה למות פה בשקט במיטה, אני בסדר עם חיי, תחיו את חייכם, אנחנו בסדר גמור. זה כמובן יגיע רק עם השלמה, עם המוות, עם תהליכים רגשיים, וכמובן חוסר הציפייה שמגיע מתהליך היתמות הרגשית הזאת של הקבלה שאף אחד לא אמור לעזור לכם. לסורן מאוד מקווה שאתם תחוו סיום חיים שכאלו, כשכזה, כי זה נהדר. זה נהדר לחוות את זה, את השלמות הזאת, שאתם מסתכלים על האהובים שלכם ואומרים, הכל בסדר, אני כל מה שאני צריכה לעשות וצריך לעשות זה להמשיך לעשות את הטוב ביותר, את הטוב ביותר, כי כך אני אסיים את חיי בצורה הטובה ביותר. זאת אומרת שגם אם אני ברחוב, זרוקה בפינה של הרחוב, אני עדיין אנסה הכי טוב שאני יכולה לעשות לעצמי טוב. וכמובן המקום הזה הוא מקום שלם, זאת דרך לסיים את החיים, כאשר אתם עושים את הטוב ביותר שאתם יכולים לעשות, גם אם זה נראה מעט מאוד. אז זה נושא אחד, לא קשור לשאלה, אבל חשוב היה לסורן להגיד את זה. ממעבר לכך, כאשר ההורים שלכם נמצאים בצפייה, אתם חייבים לזכור שאתם צריכים להתבונן על ההקשבה, על האמת הרגשית שלכם בסיטואציה שכזאת. זאת אומרת, לתת, כן, אתם רוצים לתת, אתם רוצים להעניק להורים שלכם בנתינה מלאה וטובה, אבל לא לצאת מגדריכם, כי הנתינה שלכם לא עוזרת לאנשים כאשר אתם נותנים יותר מדי. הפוך, נתינת יתר תמיד יוצרת תלות, תמיד יוצרת ציפייה ואופן, הופכת את היתום הרגשי הפוטנציאלי לתקוע במקומו בתהליך, ולכן זה לא עוזר לא לכם, אשר אתם מתישים את עצמכם ושוכחים את הדיוקים שאתם צריכים לעשות בחייכם, וזה לא עוזר להורים שלכם אשר עדיין מצפים ונמצאים בחרדה גדולה, כי הם בטוחים שמישהו או משהו אמור לעזור להם בתהליך, וזה גורם להם להיות בחוסר יכולת לקבל משהו. לכן, סורן חייב להזכיר, שאותם אנשים נזקקים אשר שואבים ומבקשים את אנרגיית הנוכחות, הם נמצאים בתנועה מתמדת לעבר בקשה, ולכן הם מחזיקים את עצמם, אפשר לומר, תקועים באותו מקום, גלגול נוסף. מה הדבר הנכון ביותר לעשות לאנשים שכאלו? זה להבהיר להם באהבה גדולה שאתם לא יכולים לתת את כל מה שהם רוצים לקבל ממכם. מה זה גורם ויגרום להם לעשות בתוך עצמם, זה להתחיל להתאבל את היתמות שלהם בסוף חייהם. הסורה לא אומר להיעלם ולהפסיק להיות נוכחים, אבל להיות נוכחים בצורה שנעימה לכם. תמיד שתהיו נוכחים בנתינה שנעימה לכם, אתם תרגישו שזה משפיע לטובה גם על האחרים. ואם יש מישהו שחי במקום אחר בעולם, ורוצה לבוא ולעזור חודש, חודשיים להורים שלו, וחשוב לו לעשות את זה, שיעשה את זה. אך אם יש לו ילדים שצריכים אותו בבית, אז שיוודא שהוא מדויק בתנועה החוזרת הביתה, והאשמה שעולה, הכאב שעולה, ההרגשה שאתם מאכזבים את הוריכם, ילדים יקרים, זה רגש לבטא. כי אם אתם נמצאים במעגליות של חוויה של אכזבה של אחרים, לדוגמה של הוריכם, זה אומר שאתם עדיין נמצאים בתוך המשחק הציפייתי שלכם גם כן. כי אם אתם מאכזבים אותם וכואבים ומפחדים מלאכזב אותם, זה אומר שאתם בטוחים שאם תאכזבו אותם, אתם כנראה לא תקבלו מהם משהו.
וזה אומר שאתם בצורה כזאת או אחרת עדיין נזקקים לאישורים שלהם. תטפלו בזה. סורן מבין שזה נשמע אולי תשובה חלקית, כי הרי אני נוסד בחזרה הביתה, ושוב לא יהיה מול ההורים שלי, אבל סורן מזכיר, היא יודעת שתהליך רגשי כאשר הוא מסתיים, הוא יוצר איזון גם בצד השני. לכן, אל תחכו פעמיים. תתאבלו את האבל שאומר, אני לא יכולה לספק להוריי את כל מה שהם צריכים, ולכן הם לא יאהבו אותי בסוף חייהם. הם יצפו ממני תמיד, והם ישמרו לי טינה גם הלאה מכך. להתאבל על זה, כי זה אבל שהיה צריך לצאת כנראה גם מלפני. וכאשר יבוא איזון, אתם תדעו להתנהל ברמה מדויקת אל מול האנשים שמצפים ממכם, שבמקרה הזה זה גם עורכם. רציתי לשאול. כן. אני מתמודדת עם החיים לבד. זאת אומרת, אני עושה כל מה שצריך בעצם, ואני נמצאת די לבד. אני מחזיקה בית לבד, אני מגדלת ילד לבד, אני מפרנסת לבד, אני מטפלת בכל מה שצריך לבד, אני גם חושבת שאני עושה את זה לא רע בסך הכל. אבל עדיין אני מוצאת שיש בזה משהו עצוב. זאת אומרת, זה לא עצוב שעכשיו אני אשב ויבכה, עוד פעם אני לבד, זה עצוב ברמה שכבר אתה קצת מתרגל לסוג עצב הזה, זאת אומרת, זה כבר שנים, שנים, שנים שאני ככה. ואז אני אומרת, בסדר, זה החיים, אני עושה את מה שצריך, אבל עדיין אני לא, אין איזושהי שלמות בזה, אני לא מרגישה שאני יכולה להגיד, אוקיי, אני עושה את זה וזהו, אני עושה את זה בכיף. לא, אני עושה כי זה מה יש, כי זה מה שצריך, אבל אני לא יכולה להיות מאושרת בסיטואציה הזאת שאני כל כך הרבה שנים לבד. אבל באמת לבד, זאת אומרת, זה לבד גם מבחינת חוסר עזרה מהורים, או אחים, או בן זוג, באמת כן, לבד. כן, סורן מבין את המשמעות של באמת לבד, מבין היטב. אז דבר ראשון, תודה שהיא שואלת את השאלה הזאת, כי זו שאלה מאוד מאוד חשובה. והיא מדברת על סיטואציה מאוד מאוד מוחלטת, היא לבד נקודה. ואין לה שום מקום יציאה מהלבד הזה, אין לה שום מקום של קבלת אנרגיה, ואין לה שום מקום של אהבה שהיא יכולה להעניק לה, והיא צריכה להתמודד עם הכל. וכל הדבר הזה הוא מאוד קשה ועצוב, אז היא כן יכולה, היא אמרה, לחיות את חייה בעצבות, אבל למה לחיות את החיים בכל כך הרבה עצבות? נכון מאוד. זה לא בכל כך הרבה, זה פשוט משהו שהוא נמצא שם, זה לא... אני יכולה לפקוט מדי פעם על זה, אבל זהו, זה כבר, זה לא, בסדר, אני לבד, אני מסתדרת לבד, אבל מה הלאה? זה תקוע בצורה מסוימת. דבר ראשון במצב שכזה, אין הלאה. זה אומר שהמציאות היא אומרת לה שהיא לבד, והמציאות לא סתם אומרת למישהי או למישהו שהוא לבד או היא לבד. נשמה בוחרת לעבור תהליך רגשי מסוים בגלגול. ואם ישנן נשים שבחרו לעבור תהליך רגשי עם הלבדות, הם יגיעו למצב שבו הם ירגישו לבד. היא הגיעה למקום מציאותי שמפעיל לרגש ספציפי מאוד של לבדות, וזה אומר שהיא חותרת ליכולת הנשית שלה להיות אישה בלתי נזקקת, וזה אומר שהיא חותרת ליכולת הנשית שלה להגיע למצב שבו היא גם שלווה מאוזנת ומאושרת באמת מהלבד הזה. הדבר היחידי שמונע ממנה להיות מאושרת באמת עד הסוף מהלבד, זה המצב שבו היא עדיין לא שלמה לגמרי עם הלבד. כי אם היא הייתה שלמה באמת עם הלבד, היא הייתה שלמה ומאושרת, שלווה ורחבה, בצורה מלאה עם המציאות שלה. אבל היא לא יודעת איך להגיע למקום הזה שהיא מאושרת מזה. היא יכולה לעשות את זה, היא עושה את זה, היא חיה למה היא אומרת היא יכולה? אני יכולה. אני יכולה להיות, אני עושה את זה. מה זה? אני נמצאת במקום הזה שאני עושה את הדברים, אבל אני לא יכולה להגיד שאני מאושרת מזה. ממש לא. נכון, נכון. זאת אומרת, אני גם לא יודע מה סובלת מזה, אבל אני... נכון, אז לא, זה מקום של אמצע שמהווה פה אמצע תהליך. זה אומר שהיא לא התאבלה עד הסוף. זה אומר שהיא עדיין לא קיבלה את חייה בלבדות המוחלטת. זה אומר שעדיין יש בתוכה משהו ומישהי שמבקשת שהדבר ישתנה.
כל מה שעליה לעשות, לבחור לעשות, זה לעבור תהליך רגשי מלא עם העובדה שהיא לבד, ולנצח, לנצח לבד. האם היא יכולה להגיד לעצמה את המילה הזאת, אני אהיה לנצח לבד? כן. היא אומרת, היא עושה את התהליך. איך היא מרגישה כאשר היא אומרת את המילה הזאת? את המשפט הזה. בסדר, זה מה יש. כאילו זה יהיה החיים שלי. זה לא רגש, זה משפט. זה לא רגש מה שהיא אמרה. בסדר, זה מה יהיה, זה לא רגש. איך היא מרגישה שהיא אומרת את העובדה המוחלטת, זאת עובדה מוחלטת. היא תהיה לנצח לבד. למה? כי כל מה שקיים זה הלבד שלה. מי אמר שלבד הזה יסתיים? נכון? זה לא משהו שגורם לי לבכות, זה לא משהו שגורם לי, זה מעציב אותי, כאילו, אבל אני כבר נמצאת באיזשהו מקום היום שאני כבר... אדיש, היא אומרת שהיא נמצאת במקום אדיש לרגש, נכון? יש רגש של עצב, אבל היא מתעלמת ממנו. כן. לא, היא מביאה אותו, אני עצובה, אני לבד. טוב, בסדר, יופי, שנה, שנתיים. אז הנה, בוא נתעלם עוד שנה. אוקיי, אני לבד, זה המציאות. ועוד שנתיים, ועוד שלוש, מהעובדה שהיא עצובה, ועוד ארבע, ועוד חמש, ועוד שש, ועוד עשר, ועוד עשרים, ועוד שלושים, ועוד ארבעים, ונמות. בדיוק כמו גלגולים קודמים. האם בגלגול הנוכחי היא הולכת להבין שהיא לבד, ולא לברוח מהעובדה שזה כואב לה, ולוודא שהיא מקבלת את האמת הזאת בצורה מלאה על ידי תהליך רגשי מלא. אני לבד, לנצח לבד, לא תהיה לי אהבה, לא יהיה לי כלום, אני תמיד אהיה לבד. גם הילד בסופו של דבר יגדל וילך לבד לדרך שלו ואני אשאר לבד. זה עצוב, זה באמת עצוב. ילדים, אתם עברתם גלגולים לבד. אתם חושבים שזה פעם ראשונה? ממש לא. מי שחווה לבדות בגלגול הזה, זה אומר שהוא חווה את זה גם בגלגולים קודמים. אתם צריכים להיות מספיק אמיצים בגלגול הנוכחי, לזהות את הכאב שקיים בתוככם, ולא להחליק אותו עוד פעם, כי נכון, אתם יכולים להתמודד לבד עוד גלגול, ולחכות ככה בעדינות שהגלגול יסתיים. נכון, אבל לא למען זה באתם. אתם באתם לצאת מהכאב ולחוות אושר שלם. וכאשר אדם מתאבל בצורה מלאה על מציאות קיימת, בצורה אמיתית ומלאה, הרגש שעליו הוא מתאבל יסתיים מתישהו. וכאשר הוא יסתיים, תבוא פתיחה מלאה שתבוא מהקבלה המציאותית, ואז יהיה כאן, אני לבד, התאבלתי על הכל, וטוב לי, כי אני כבר לא מצפה לשום דבר, לכלום. אין לי שום ציפייה, והכאב שהיה כבר נעלם, ביטאתי אותו, ואני משחקת עם החיים לבד, ושלמה עם החיים לבד, מעניקה ונותנת ויוצרת, וחיה את חיי במלאות, ואני לא צריכה ביחד אף פעם, ולא עזרה, ולא שום דבר ממעבר לזה. זה אפשרי להגיע לזה. וסורן מבקש מכל מי שמזדהה עם המילים שנאמרו פה עכשיו, אל תמתינו. השתמשו בגלגול הזה בשביל לסיים את התהליך הרגשי. ואם אתם אדישים כלפי הרגש, זה אומר שאתם שוב מעבירים את החיים, רגל פה, רגל שם, ולכן הצבעים יחסית נחמדים, אך הפרפרים הם אפורים, ולכן אתם לא באמת מאושרים כמו שאתם יכולים להיות, וכמו שאתם יודעים שאתם יכולים לזכות בגלגול הזה. אבל בשביל להגיע לניקיון צריך לעבור דרך הרגש, והרגש צריך לעבור דרככם החוצה. ובמצב שכזה אסור לכם להתעלם מהמציאות אשר בודקת אתכם עוד פעם ועוד פעם, ולוחצת על הכפתורים הרגשיים האלו על מנת שהמטען הרגשי יתנקה כולו. למען זה באתם. אוקיי, תודה סורן. בבקשה, בהצלחה. סורן יודע שזה לא פשוט, סורן מבין את הקושי של העניין, אבל מבקש ממכם, תהיו אמיצים. היא אמרה, אני מרגישה שהרגש תקוע, אני מרגישה שהכאב והפגיעות שאני חווה מאימי איננה מתבטאת החוצה. הציפייה קיימת, ואני לא מצליחה להפסיק לצפות ממנה, למרות שמדובר על משהו מאוד קטן שבקטנים,
היא בסך הכל רוצה שאימא שלה תבין אותה רגשית, שתהיה אימא שמקשיבה ואומרת, מה, איך את מרגישה, מה שלומך, באמת ככה את מרגישה, אני אהיה איתך עכשיו, ואקשיב, אולי אני לא יוכל לעזור, אבל אני אכיל את כל הדבר הכואב הזה שאת מרגישה, ואשמע עד הסוף את כל הטענה, ואפילו אגיד סליחה אמיתית מתוך ההבנה של מה שאמרת. זה בקשה וציפייה שאימא שלה לא יכולה להבין, עוד פעם, סורן אמר, ההורים שלכם הם בעלי רטט נמוך יותר, וקשה להם מאוד לקחת אחריות רגשית ולעבור תהליכים רגשיים, לכן הרבה מאוד פעמים הם יזרקו החוצה את האשמה, וימשיכו להתעלם מהדברים על ידי כך שהם יזוזו ימינה ושמאלה, וינהלו את החיים וידברו עם חברים וחברות, וכך, ויעשו עניינים, והכל יהיה בחוץ, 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 בשביל שחס וחלילה לא ירגישו את האשמה שיש בתוכם, כי הורים אשר לא היו נוכחים עם הילדים שלהם, יש בהם אשמה, כי ילדים שאין להם נוכחות הורית, לרוב קורים דברים לא טובים, כי כן, הורים צריכים להיות נוכחים עם ילדיהם. בכל מקרה, הציפייה עדיין קיימת. הציפייה היא כלי של האגו למנוע מהרגש לצאת החוצה. ואז אמרה, אני התרחקתי מאימא שלי בשביל לא להרגיש את הכאב כל הזמן. וזה משפט נוגד למשפט הקודם שאותו היא אמרה. זאת אומרת שבמצב שהרגש תקוע, עליכם להחליט להתמודד עם הרגש בצורה מלאה, ולהיכנס ישירות לתוך המקום שבו הרגש כואב. אם מישהו מזהה את הרגש באופן עצמאי ואומר משפטים כמו אני לבד, אין לי אימא והיא אף פעם לא תאהב אותי וזה גורם לרגש לכאוב, נהדר. אבל אם לא והרגש עדיין תקוע והציפייה עדיין מפריעה, לא תהיה ברירה אלא דווקא להתקרב לגורם ולמקום שיוצר את המטען הרגשי יותר ברור ויותר חזק, וזה אומר להתקרב לאימא. כי בהתקרבות לאימא, המטען הרגשי יהיה ברור, ושם היא תוכל מתוך ההחלטה הברורה הזאת, לעשות מהלכים רגשיים עוצמתיים, שינקו מהר יותר את התהליך הרגשי שלמענו, היא באה הנה, שכן הוא יתמות רגשית. ברור ידה. כל רגש שאתם חווים שהוא קשה בתוככם, הוא הגיע מלפני, תמיד. רגשות עוצמתיים כאלו, כמו שהיא מדברת עליהם, חד וחלק מגיעים מגלגולים קודמים. זה נכון, היא הגיעה עם הרגש מלפני. תודה על השאלה הנהדרת. כן, תמשיכו ככה, לא להתבייש, לשאול את השאלות. לא פשוטות האלו. כן. שלום סורן. זה ממש ממשיך את המעגל משבוע שעבר, שמאז אני מרגישה את המערבולות ואת הפתיחות החדשות. נהדר. גם סובבים אותי וזה גרם להבחין, אבל יש איזה משהו שאני לא מצליחה לעשות. אני מביעה את הרגש, ואני לא קראתי לזה יתמות עד עכשיו, אבל זה שם מאוד טוב. אני מרגישה את היתמות הזאת, ואז מרוב שאני כבר לא צריכה שום דבר, אז אני שוב נפרדת מבן זוגי, ושוב אני כאילו גם משחררת במציאות, כי אני בעצם כבר משוחררת. ואז בעצם, אבל אני לא רוצה, ואז יש התקרבות. אני הייתי שמחה שהתהליך הזה יישאר בתוכי ולא גם יפרוץ החוץ, נהדר, שאלה נהדרת, תודה. אז סורן יחדד את השאלה שהיא מאוד רלוונטית לאנשים אשר נמצאים כבר זמן מסוים בתהליך. אז בוא נבהיר מהי השאלה. כאשר אתם זוכים בלבדות ובשלמות בלבדות על ידי אבל מספק, אתם מגיעים למצב שזה נכון, אתם לא זקוקים
להזדקקות נתינתית כמו שהייתם בעבר, דבר שהזוגיות ברמה גלגולית וברמת היחסים האנושיים, זה דבר שאתם רגילים ומורגלים, שקשר אנושי צריך להיות מעורב בנתינה חיצונית אליכם. ברמה גלגולית אתם, ילדה זה בסדר, זה בסדר. ברמה גלגולית אתם עדיין מצפים לכך שהקשר יכיל בתוכו את הקבלה שלכם מהאדם שאיתו אתם נמצאים בקשר, ואתם עדיין לא מזהים את אנרגיית הזוגיות החדשה או אנרגיית היחסים החדשים, שהיא מלאה הרבה יותר, שכוללת את העובדה שהנתינה היא הדבר שממלא אתכם. ואם אתם תזכרו את האמת הזאת, שהנתינה היא המשמעות של כל קשר אנושי שעולה בדעתכם, בעיקר בזוגיות, אתם תבינו שהנזקקות שלכם היא לנתינה. ואז ההחלטה של האם להתקרב לאדם שאתם אמורים להתקרב אליו או לא, תהיה מאוד ברורה בידיים שלכם, כי הרי אני רוצה להמשיך להתפתח, ורוצה להמשיך להתאהב, ורוצה להמשיך להיסחף, ורוצה ללמוד זוגיות מהי, ורוצה להתגבר על פחדים, ורוצה להיות בקשר זוגי וקשר אנושי, אבל בצורה אחרת, מתוך הנתינה ומתוך ההבנה שההתמסרות הנתינתית היא הכיוון שאליו אני חותרת. לכן אפשר באמת לומר, ילדים יקרים, שזוגיות ומערכות יחסים באופן כללי הם כלי התפתחותי שלכם למענכם, כמו כל דבר בעולם המרגש והמרתק שבחרתם להגיע אליו. אז אם האגו שלכם מתחיל לשאול שאלות לגבי האם נכון להיות פה או להיות שם, אל תשאלו שאלות. קודם כל, הבינו שיש פה תהליך שצריך להיעשות, ויש כאן הבנה שצריכה לקרות לא רק ברמה תודעתית של הכל בסדר, אני לבד ומאושרת כך, אלא גם ברמה האקטיבית של אני בוחרת להתאהב ובוחרת להתרגש ובוחרת להתקרב ובוחרת להתמודד עם הפגיעות שתעלה כאשר האדם שמולי יגיב בצורה כזאת או אחרת, אם הוא יגיב בצורה כזאת או אחרת. הרי לכם התפתחות נשמתית בקשר חברתי, זוגי או כל דבר אחר. ברור, תודה. בהצלחה, בהצלחה, שאלה נהדרת. זה ממש מעצבן. כל הכבוד לכם. עצמאות, עצמאות, עצמאות. כל הכבוד. אבל הרי, תודה רבה. לא הדבר ראשון, אבל הרי ברור שאדם אשר מביע מטען רגשי בציפייה לתוצאות, איננו מביע מטען רגשי. כי אם אתם מביאים מטען רגשי בצורה גולמית שכזאת, ומתבוננים בעיניים פקוחות על איזה מתנות הולכות להגיע, זה אומר שאתם לא נוגעים במטען הרגשי עצמו. כי אם אתם מביאים את האהבה הרגשית של אני לבד בחיי, ומצפים לראות תועלת ופתאום תנועה שתקרה בחייכם, זה אומר שאתם נמצאים באהבה רגשית מינימלית מאוד. הבעיה רגשית אמיתית צריכה לכלול בתוכה את הידיעה המוחלטת שאתם באמת תהיו לבד לנצח נצחים. לא להאמין לתהליך עצמו ולצפות לתוצאות, אלא לקבל באמת שזה לנצח לא יקרה. זה הרבה זמן הוא מחכה כבר להיות ביחד. מי יודע, אולי עברו אפילו יותר חצי מהחיים. לא, סורן לא באמת מתכוון לזה, אבל מי יודע? האם הוא לא קיבל מספיק הוכחות לכך שהוא יהיה לבד לנצח? האם הוא צריך עוד הוכחות? בכל פעם שאתם מצפים, אתם מכוונים את היקום לתת לכם עוד הוכחה ללבדות שלכם. וכמה סתירות שתצטרכו לקבל בשביל שהמטען הרגשי יצא, אתם תקבלו, אתם הרי על זה חתמתם. וכל ציפייה שיקרה כאן תנועה ותקרה תנועה במהלך שאותו אתם עושים, תמיד תמנע ממטען רגשי לצאת. כולנו עברנו את התהליך הזה, סורן עבר אותו גם כן, וסורן זוכר היטב את התקופה שבה הוא עבר את זה כנשמה צעירה.
והבין שהוא לא יהיה עם זוגיות בגלגול הזה, ואולי אף פעם, והבין שזה לא יקרה לעולם, והתאבל, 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 וכן היה בתוכו השאלה, אבל רגע, אבל משהו יכול לקרות, הרי אמרו לי שתהיה לי זוגיות, הרי מישהו כאן חייך ואמר לי שאני בחור יפה, ויכול להיות שכך וכך יקרה, כך סורן חשב גם כן, הלך להתייעץ עם אנשים, האם אני נחמד, האם לא, הלך לדבר עם אנשים חכמים, האם אתה רועד, בדרך שלי את אהבת חיי מגיעה, כל מיני אקמולים, אקמולים, נם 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 נם, עוד אחד ועוד אחד, רק לא להרגיש את הכאב, או אולי להמתין, או די, זה לא קורה, זה לא קורה, עכשיו זה לא קורה, בעבר זה לא קרה, זה לא קורה. להתמודד אל מול העובדה הזו, זה דורש אומץ מאוד גדול, להבין שזה לא קורה, או לקבל מהמציאות שזה לא יקרה. כי עוד 20 שנה, עוד 20 שנה תעברו את זה, כבר ציפייה לא תהיה, כי אתם כבר תהיו מבוגרים מדי ותקבלו את זה, ואז אבן יכול לצאת בצורה מלאה וטובה, ולפחות תצאו מהגלגול הזה עם מטען רגשי מופחת. אבל למה? כל דבר שאתם מוותרים עליו, הוא למען הבעיה רגשית מלאה, וזה לא למען קבלת תוצאות, זה למען הקלה רגשית, זה העניין, העתיד לא נמצא בידיים שלכם, אתם לא יכולים לדעת אם יהיה לכם משהו בחייכם, אתם כן יכולים לדעת שהתהליך הרגשי יביא אתכם לשחרור, וזאת המטרה, נכון, העתיד יכול להשתנות מתוך ההרפיה כי רגש יוצר מציאות, אבל אתם לא יכולים לדעת אם זה אמיתי. זה אדם יכול לדעת רק אחרי שהוא חווה פתיחה מלאה בחייו, והוא יתאבל בצורה כזאת על כך שלא תהיה לו זוגיות, והוא מאמין לכך ב100%, והוא השתחרר מהציפייה, והוא רוקד את חייו, ופתאום בהפתעה הזויה, הוא פתאום מכיר את האדם או את האישה הנכונים, הגבר או האישה הנכונים, המושלמים, שהוא לא חלם או חלמה שיהיה. זה מגיע מתוך חוסר אמונה. אדם אשר מאמין עדיין שמשהו יקרה, איננו נמצא בהרפיה מלאה. אז בבקשה, אם אתם מיואשים, זה נחמד, זה כמעט שם. מי שמיואש, זה אומר שהוא מרגיש רגש, אבל עדיין מצפה למשהו. זה לא מספיק להיות מיואש. צריך להקיז את הרגש החוצה. ללכת לעוד פגישה, ולגלות שעוד אישה לא מעוניינת אפילו ללטף לך את הראש. ללכת לעוד מפגש חברתי, ולראות איך עוד פעם חזרתם הביתה לבד במיטה המטונפת הזאת. שוב לבד. ולכאוב את העובדה של הנצח כך יהיה. עד שהרסיס האחרון של המיטה ניצא החוצה, ואתם תנשמו עמוק ותגידו, וואו. נכון, זה לא הולך לקרות, איזה, זה נכון, אבל זה המצב, התאבדתי את הכל, וזה המצב, בוא נעוף על החיים כמו שאתם אומרים, נלך לדבר עם נשים יפות, נדבר איתם נהנה משיחה עדינה, לא, אני לא אהיה חבר וידיד שלך, כי אני רוצה להיות איתך בזוגיות, אבל אני גם יודע שזה לא יקרה, ולכן אני נהנה לתת לך מחמאות, ונהנה לדבר איתך דיבור עדין, ונהנה להוכיח לך שאת אישה נהדרת, כי זה גבריות, תפקידי כגבר, זה להעניק לאישה הרגשה שהיא יכולה להיות משהו ומישהי, כי היא מדהימה, ואני רואה אותה כמו שהיא באמת, הנה דון ג'ואן, זה ישות, אתם יודעים שדון ג'ואן הוא ישות, הוא ישות, הוא גבר אשר קיבל שלעולם לא תהיה לו זוגיות, והשקיע את חייו בנוכחות גברית מלאה, מאישה לאישה לאישה, ולעולם הוא לא זכה באהבה הזאת. וכאשר הגיעה האחת להיות איתה, והוא הבין שהיא האחת, גם היא ברחה לו, והוא צחק צחוק גדול. כי הוא העניק את הגבריות שלו לכל מי שעברה בדרכו, כי הוא ראה בכל אישה את האמת שלה, ותפקידו היה להעביר לנשיות ריפוי. אז כן, תנסו ללכת בדרך הזאת. תנסו לבחור את הדרך הקיצונית אולי שסורן ממליץ לכם לעשות, לא בגלל שמשהו יקרה,
כי אולי אתם תהיו כמו אותו דון ג'ואן. אולי כל הגלגול תהיו לבד למרות שתעשו את התהליך הרגשי המלא. אבל אתם יודעים מה אתם כן תהיו בטוח? מאושרים. בהצלחה, בהצלחה, כן. שלום. שלום. יש לי שאלה שהיא טיפה קשה, קשה לי לשאול אותה, אבל אני אנסה. אני בעצם כל החיים די יודעת שהיחסים שלי עם אבא שלי בילדות היה בהם משהו לא תקין, אנרגטית, היה שם איזשהו אופי מיני שאינו הולם קשר בין אב לביתו. בתקופה האחרונה זה עולה בצורה קצת יותר מחודדת בטיפולים שאני עוברת ומוצף, וגם עלו לי עוד זיכרונות שחשדתי שבעצם קרה יותר ממה שאני זוכרת, ובאמת צף עוד זיכרון. ובמקביל כמובן עולה הרבה כאב והרבה בלבול והרבה שאלות של מה באמת היה שם ומה זה הדבר הזה ועד כמה זה, היה לי ברור שזה משפיע על היחסים שלי עם גברים בחיי הבוגרים, אבל זה כאילו שופך, רוצה לשפוך עוד אור, אבל זה כרגע די מבלבל אותי ובעיקר כואב, אני עוברת עם איזשהו תהליך לא פשוט. מצאתי את עצמי מאוד כועסת, אפילו על מטפלת שעוזרת לי, ובגלל, לא יודעת, איזושהי דינמיקה בינינו. פשוט אשמח לשמוע את דעתו של סורן בנו. תודה לכם על האומץ, על השאלות הכל כך חשובות האלו. הראשון, עליכם לזכור שריפוי מגיע מתהליך רגשי. הבלבול מגיע כאשר אתם מתחילים להתבונן סכמטית על הדברים. מנסים לראות אם יש פה איזשהו רעיון חישובי לעשות, איזשהו פתרון מעשי בהכרח לפעול עכשיו. האם עליי לעשות כך וכך בשביל שיקרה כך וכך? האם עליי ללכת ולעשות טיפול שכזה או טיפול שכזה, או מדיטציה כזאת או מדיטציה אחרת? וזה מאוד מבלבל, זה מאוד מקשה. האם עליי לדבר איתו, ללבד איתו את הדברים, לפתוח איתו את הדברים, לספר לכולם? המון המון מחשבות, המון דברים שעולים בתוככם, שבסופו של דבר הם בדרגות מסוימות נמצאות כולם אותם מהלכים, כולם הם בעצם כלים של האגו למנוע ממכם לגעת בכאב הקטסטרופלי שמולו אתם מתמודדים. וכן ישנם נשים רבות שמתמודדות אל מול העובדה הכל כך לא פשוטה, שהאדם שהיה אמור לשמור עליהם בצורה האוהבת והנקייה ביותר, לא ראה אותם. היה עסוק בצרכים שלו, והשתמש בכן כמו שהוא רצה להשתמש. וזה מכיל בתוך הדבר, הנושא הזה, מכיל פגיעות איומה ועמוקה, שבעצם אומרת לכם בקול גדול, שאולי היה מודחק שנים, אך תמיד דיבר שם בפנים, אני לבד, בצורה שכזאת שאף אחד לא יעזור לי, כי האדם הקרוב ביותר התגלה כהמפלצת הגדולה ביותר. זה לא קשור בהכרח למעשים, זה קשור לאנרגיה, זה קשור לחוסר הנראות, זה לפעמים כן קשור מאוד למעשים, סורן לא אומר שלא, אבל הרבה מאוד פעמים זה לא קשור רק למעשים, אלא רק לגוון, לריח, לתנועה, לגישה. המקום הזה מהווה חוסר ביטחון מאוד גדול, הוא מהווה חוויה שאין שום דבר שיכול לעזור, ואתם לא משנה כמה תקראו לעזרה ותצעקו לעזרה, דבר לא יציל אתכם, אתם כלואות או כלואים, יש גברים שחווים את זה, בכלא קטן וסגור, ואין שום דבר שיציל אתכם, ורק יפגעו בכם שוב ושוב ושוב, וזה עוד האדם הכי קרוב שאמור היה לשמור עליכם מכל זה.
זה מעלה חוסר אמון מאוד גדול מול כולם, זה מעלה הרגשה מאוד קשה של כאב שיכול להופיע מכל פינה, ושם אתכם במצב של שמירה מתמדת, של היקון מותמד, כי משהו עלול לקרות בכל רגע, וזה תומן בתוכו אבל. אבל, עצב, וגם האבל הזה ייגמר. אם תהיו מספיק אמיצות לנקות אותו במסע הכל כך לא פשוט של הריפוי הנשי. ישנן כמויות אדירות של נשים אשר מזהות את הפצע בתוכן, אשר מבינות שהן כלולות בתוך המצעד הזה של נשים שהגיעו לגלגול הנוכחי בשביל לרפא את עצמן מהכאב הנשי הגדול ביותר. בצורה אני יודע שבתור התחלה וגם בהמשך זאת גזרה איומה ונוראה. אך תזכרו בנות יקרות, כאשר אתן תנקו את זה מתוככן, אתם תיוולדו מחדש, כמו עוף החול, כמו הלבנה, כמו הרוח החדשה שרוצה לנקות את העולם הזה באיזון וחוסר פחד. הנשיות החדשה מבצבצת, והיא מגיעה דווקא מאנשים אשר מזהות בעצמם את הפצע האיום והנורא ביותר. ברור, ילדה יקרה? כן, תודה רבה. רגש, רגש, רגש. לא לחשוב, לא לשאול, להביע, לנקות, ליצור אותו, ימנית, ליצור אותו, לצעוק אותו, להביע אותו, לכתוב שירים, בנות, איפה הבנות ששרות שירים על הכאב? יש כל כך הרבה בנות ששרות שירים על הרוח הגבוהה. אנחנו שמחים ונהנים, אבל מה עם הכאב? מה עם הצעקה שלא נשמעה? מה עם לעמוד על הבמה ולכאוב את הכאב הקטסטרופלי הזה? בוא נראה יוצרות כאלו יוצרות. כי רק בעזרת הכאב שהתבטא בכל הבמות, בכל הצורות היצירתיות, נשים אחרות, יוכלו להביע בעצמן עוד ועוד ולקבל לגיטימציה לריפוי. הרי מה זאת אמנות ויצירה? זה כלי שאתם יוצרים מעין גוף אנרגטי רגשי שאתם יוצרות. אני צורה מדבר על נשים כרגע. יוצרות אותו אשר הופך ונהיה מעין חור שחור ששואב את המטען הדומם מכל האנשים ששומעים ורואים אותו. אתן יוצרות ריפוי גולמי. בסדר? תודה. וואו. היי סורן. כן. וואו. אני קצת מתרגשת וחוזרת אחורה להתחלה של השיחה הזאת. כן. יש לי איזשהו, מהמעגל הקודם הבנתי איזשהו מעגליות שקורית לי בחיים סביב המוות. איבדתי הרבה קרובים. לאחרונה, ממש חודשיים, שלושה אחרונים, איבדתי נשמות מאוד מאוד קרובות אליי. ופתאום חבר החוק שבחר לקחת את חייו. לא היינו מאוד קרובים, אבל זה ממש מכה בי. ואני מרגישה אשמה. וזה לא הפעם הראשונה שאני מרגישה אשמה כשמישהו מתאבד. מכירה אותו, לא מכירה אותו, אני לוקחת את זה מאוד מאוד קשה. ומזהה את האשמה. כאילו... מה, איך אני יכולה להתמודד? תודה, זו שאלה נהדרת, כן. נושא האשמה הוא נושא לא פשוט, כי הוא רגש שאתם סוחבים מגלגולים קודמים, וזה רגש גם שאתם יכולים ליצור אותו בגלגול הנוכחי. סורן
אמר, יש בה אשמה מתנה מאוד גדולה, כאשר היא מתנקה מתוככם, אתם תגיעו לחופש יוצא דופן. מצד שני, אם תפעלו בצורה לא מדויקת, האשמה תיווצר עוד יותר בגלגול הנוכחי, לכן חשוב להיות מדויקים בשביל לא להטיל על סק הרגשות שלכם רגש חדש של אשמה. שזה באמת מאוד חשוב, וזה מה שמייחד את רגש האשמה כל כך, והוא כל כך משמעותי בגלגולים האנושיים. ממעבר לכך, כאשר אתם חווים אשמה חוזרת, כאשר קורה במרחב משהו לא טוב למישהו, זה אומר שאתם חווים אשמה גלגולית. זה אומר שאתם מרגישים שאתם לא עשיתם מספיק בשביל להציל מישהו. ילדים יקרים, אתם שייכים למשפחת נשמות של היהדות. אתם נשמות מתגלגלות במשפחה הרבה מאוד זמן. ישנם כאלו שעברו עשרות ומאות גלגולים כיהודים, ויש כאלו שאפילו יותר מכך. וכן, הרבה קטסטרופות החלטתם לעבור כנשמות שכאלו, ויש בהם הרבה אשמה. כי אם אתם לא הצלחתם להציל את האנשים הקרובים אליכם, לדוגמה באחד מהמקרים בהיסטוריה הגלגולית שלכם, היהודית שלכם, וסיימתם את חייכם כאשר האנשים הקרובים ביותר אליכם מתו ונפגעו בכאב גדול ואתם לא הצלחתם למנוע את זה, האשמה בוערת בתוככם. לא משנה איך האדם מת ונפטר, ולא משנה מה קורה, גל האשמה יגיע, אבל הוא לא מציאותי. לכן במצב שכזה, שהיא זיהתה את האשמה כרגש מרכזי שעליה לנקות, עליה לבחור להביע אותו כמה שיותר בזמנים הנכונים, ולהיות ממוקדת ברגש האשמה עד שהוא ייעלם מגופה לחלוטין. וכן, מפה ועלה היא יכולה להחליט לגעת ברגש הזה, לא בהכרח מהמתנה לחוויות קשות שיקרו של אובדן, אלא פשוט מתוך ההבנה שהרגש הזה קיים, ולהתעמק בו שוב ושוב ושוב בזמן המדויק, עד שהוא יתנקם מגופה לחלוטין. זה לא אשמתכם שאנשים מתים, זה לא בגלל שהיא הייתה צריכה לעבור תהליך עם רגש האשמה, היא גרמה למותם של אנשים של סביבה, ממש לא. היא בחרה להיות בסיטואציה עם אנשים שבחרו להיות בסיטואציה אשר הייתה כלולה בתוכם מותם המוקדם, בשביל לאותת את המטען הרגשי של היציאה, אבל זה לא הסיבה שזה קרה, הם עברו את התהליכים בעצמם. זאת הגאונות של אלוהים, יודעת להניע גלגלים משולבים, כל גלגל עושה את הסיבוב שלו, אך מניע גלגל סמוך אחר, אשר מניע גלגל סמוך אחר, זאת הגאונות וזה השעון היקומי שרק היא יודעת איך להניע אותו, ורק אנחנו יכולים להתבונן בהתפעלות, על מעשיה. אז אין מה לקחת פה את האשמה, ילדה יקרה. רק לוודא שהמטען הרגשי החשוף מתנקה מתוכה בהחלטיות ועד הסוף. תודה רבה. בבקשה, ילדה יקרה, בבקשה. זיו, הייתה מישהי שניסתה לשאול שאלה ולא הצליחה קודם. נכון. אם את שמעת אותנו, את צריכה להרים שוב יד, כי אני לא יכול לאתר אותך בלי זה. כן. היי. אני, אתה שומע אותי? כן. היי, שלום. אני גם גדלתי בבית שבו לא היה לי ביטחון פיזי, ואמרת במהלך ההרצאה, שאם אנחנו ננקה את המטען הרגשי, אז אנחנו נוכל לחזור למשחקיות וליצירה ולתעופה לחיים כמו שהרגשנו כשהיינו ילדים. כן. ומעניין אותי אם אפשר להגיע למקום הזה, גם אם זה לא משהו שהרגשנו בתור ילדים. כן, כן, חד וחלק כן, חד וחלק כן. בהחלט. מי שלא חווה את חוויית המשחקיות, חוויית המשחקיות מחכה לו. בגלל שהמטען הרגשי כאשר הוא יתנקה, ואתם תרגישו ביטחון סוף סוף בחייכם, אתם תתחילו לראות ולזהות שאפשר לקחת את החיים בצורה אחרת. אבל זה הכל יבוא מתוך הניקיון של המטען הרגשי, שחייב להיות
מנועל הניקיון הזה תוך כדי התנהלות יומיומית מדויקת, עשייה, פעולה, נתינה, יצירה. הבעה רגשית צריכה להיות תוך כדי תנועה מתמדת. תזכרו את זה בבקשה, בעיקר מי שמתמודד עם מטענים רגשיים כל כך עוצמתיים וחזקים. כן, המשחקיות מחכה לכם, היא מחכה לכולכם. סורן מבטיח לכם את זה. אתם יודעים למה היא מחכה לכם? איך היא מחכה לכם? בשלב מסוים הרגש כבר לא יפחיד אתכם. ואתם תזהו שכל דבר שקורה בחייכם הוא קורה למען הרגש. בשלב מסוים אתם תרשו לעצמכם להרגיש את הכאב מבלי פחד רוב הזמן, ואתם לא תתרגשו מכך שיוצא ממכם עצב כזה עדין ונעים, ותתענגו גם כן עליו. ואתם תזהו שאתם יכולים להיות מדויקים תוך כדי ולעשות, ואתם תראו איך החיים חולפים, ואיך הדברים המרגשים מגיעים, ואתם תתחילו להבין מתוך זה שהחיים הם בסך הכל חיים, ושהכל פונה בצורה מופלאה, ואין מה לקחת את הדברים קשה מדי, ולכן אפשר להתמסר למשחק ולהתבוננות ולפתיחות לב ולהתרגשות והתאהבות וצחוק. לאט לאט תרחשו את כל זה בתוך התהליך. כן, יש משהו שאפשר לעשות כדי יותר להתקרב לתחושה הזאת? לא. חוץ ממה שדיברנו עליו? לא, אין משהו לעשות. התחושה מגיעה לבד. אתם יכולים לנסות מדי פעם לזמן את התחושה, לשאול את עצמכם איך הייתם מרגישים אם לא היה פחד בעולם, וכן לאפשר לרגש הזה להיות נוכח יותר ויותר בגופכם, ואז לתרגל את הנוכחות הזאת. אבל זה בעצם הדבר היחיד שאתם יכולים לעשות במקביל לכל הדברים שעליהם דיברנו. תודה רבה. בבקשה, בבקשה. כן. אני מרגישה הזמנה מאוד גדולה באמת לקבל את העצמאות הזאת. וכשראיתי את הנושא של המעגל, אני, כן, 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 אני חייבת, זה ברור לי ש... ובהתחלה הקשבתי להורים, ההורים שלי לא בפיזי הרבה זמן, ואני בעצם הבנתי שהמושא הפיזי שלי לכל כך הרבה ציפיות זה הבן זוג שלי, שהוא גם האבא של הילדים שלי, שזה יחסים ארוכים מאוד, שהיינו ילדים, אז ילדים 20 ואני מתכוונת, ואני עוברת המון קושי עם המערכת יחסים הזאת, אבל זה גם קושי שנובע מהתעוררות שלי, להיות אני, זה בסדר. אוקיי, עכשיו אני רוצה באמת לשחרר את עצמי, אני מרגישה הזמנה עמוקה להפסיק לחשוב שהוא חייב לי משהו. ומצד שני, אני לא רוצה להיות מנוכרת, כי אני צריכה לעשות את זה בבית אחד, במיטה, בא לי לפקוט, אני לא יודעת למה, במיטה אחת. ואני צריכה לעבור את, את העצמיות הזאת, זה לא מול אימא שגרה, לא יודעת איפה. כן, זה כן. פשוט בכל רגע, בדרך לאמבטיה, בתוך הכביסה, לא, בתוך מקום שאני מנסה ליצור, האם אני מקבלת את השקט, האם אני לא מקבלת את השקט, האם בזים לי שאני עוצרת עכשיו, כי אני לא עושה את הכסף ולא יוצא לי חשבונית מהאוזן, האם, איך אני... גם מבודדת את עצמי וגם לא ממרמרת את עצמי, עדיין אני רוצה לאהוב. כן, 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 יפה. מהרבה בחינות זאת הייתה שאלה שגם נשאלה קודם, אבל בצורה אחרת. זאת אומרת, איך היא יכולה להיות מאוזנת ולבחור את הדבר המדויק לה? עליה להבין ולזכור, וסורן ענה על זה קודם, אבל סורן יחזור על זה שוב. אולי אני סליחה כי פספסתי חלק שלא הצלחתי לשמוע. עליה לזכור שבסופו של דבר זוגיות אמיתית ומלאה וטובה מגיעה מתוך הנתינה. הנתינה הנעימה והמדויקת. כאשר היא תשים את הנתינה
ככלי עיקרי שבו היא תבחר, היא תראה שהיא תצליח להיות מאוזנת בנוכחות רכה, וזה לא ימנע מהאבל לצאת. הפוך, היא תהיה בנתינה, לא יותר מדי, לא פחות מדי, בנעימות נתינה, ואז היא תרגיש שהיא שוב כואבת את הנושא, ששוב לא רואים אותה, שוב לא באים אליה, שוב לא מעניקים לה, והיא תוכל לזהות את הרגש בצורה יותר עוצמתית, ולהגיד, או, הרגש הזה לא קשור אליו, הוא קשור לעובדה שאני נתתי פה, ואני ויתרתי על הרעיון שיעניקו לי, והוויתור הזה מכאיב לי, ולכן אביע אותו, ואתנקה ממנו, והרגיש יותר טוב, ואבחר עוד פעם נתינה מאוזנת ונעימה לי. ואז יתחיל להיות פה מהלך יותר ברור, של מצד אחד הניקיון של הכאב שמפריע לה, ומצד שני החיבור הנעים והמדויק, שהיא תצטרך להשתפר בו עם הזמן, שיביא כאן הרמוניה זוגית, ולהפתעתה, שם הכל יתגבש לאהבה חדשה. תודה. מאוד תודה. פרקטי, מאוד מעשי. נהדר, בבקשה. זיו, זה השאלה האחרונה להיום. אני מרגישה בשבועיים האחרונים ממש עמוק בתוך התהליך הזה של היתמות, באמת גם עם אמא שלי, וגם אני שמה לב שזה כל הזמן להיפרד, כל הזמן לשחרר את הציפייה. אבל מה שאני מרגישה שעומד שם נורא חזק, זה העניין הזה של לא לאכזב. ואני זה ממש, אני פתאום קולטת שזה בכל דבר, מספיק אפילו שמוכר בסופר חושב שלא התנהגתי טוב והוא נוזף בי, המנגנון הרגשי המיידי שלי זה קודם כל, וואו, לא אכפת לי, אני אשטוף פה את הרצפה אם תרצה, רק שאני לא אאכזב אותך. ואני מרגישה ואני לא מצליחה לחצות את זה, אני מרגישה שזה כאילו משהו שאני מנסה להימנע מאיזה רגש או משהו, המנגנון הזה, ואני רוצה כבר להיכנס בו ולהרגיש אותו כבר, ולא כל הזמן לפחד להכזב. נהדר, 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 נהדר. זה רגש מאוד חשוב לעבר היתמות הרגשית. כי הסיבה שאתם נאחזים במישהו או משהו שישמור עליכם, זה בשביל שחס וחלילה לא תגיעו למצבים מסוכנים כמו שאיריס מדברת עליו. מצב שבו היא מאכזבת, ואף אחד לא נמצא בסביבה בשביל להגן עליה מהכעס שנוצר כלפיה בגלל האכזבה שהיא יצרה. הכעס הזה הוא לא סתם כעס, הכעס הזה יוצר פחד וסכנת חיים גדולה מאוד. זה רגש עמוק של סכנה. אם אני אכזב, לא יאהבו אותי, יגידו עליי דברים, זה בתור התחלה. יכעסו עליי, ינטשו אותי, ידחקו בי החוצה ואהיה לבד, חסרת אונים, ושם יקרה הדבר האיום ונורא ביותר. זה רגש שנשים רבות בעולם הזה מתמודדות איתו, וגם גברים בצורה כזאת או אחרת, בהחלט. העניין הוא שאתם צריכות לזכור, אתם ואתם צריכים וצריכות לזכור, שבמהלך הזה שאתם צריכים להגיע אליו, שבו אתם לא מפחדים מהלבד שלכם, זה כולל בתוך המהלך הזה את כל הביטוי הרגשי של המטענים שנוצרו מתוך חוויית הלבדות האלימה הגלגולית שלכם. וכן, היא טומנת בה שדים מאוד גדולים. סכנה לתוקפנות, שמישהו יעשה משהו אליכם, שמישהו יגיד ויערוס לכם, יפגע בכם כלכלית, יפגע בכם פיזית, חברים לא ירצו להיות, או יסנאו אתכם מפה ועוד הודעה חדשה, וכו, כל דבר שכזה זה מטען רגשי. אל תפחדו לנקות אותו. תלמדו, מי שכבר נמצא בהבעה רגשית אנרגטית, לאט לאט, תלמדו להביע את המטען תוך כדי התנהלות, ואל תתרגשו ממנו. זה מטען רגשי גלגולי, אין לכם כל כך מה להתייחס אליו רעיונית.
אלא רק להביע את הכאב שלא אוהבים אותי ומסכנים אותי ואוי ואבוי ומה יקרה. כל המטען הרגשי הזה צריך לצאת החוצה ולהתנקות, והוא התנקה. סורן אומר לכם את זה, מי שעבר פתיחה חדשה וזיהה שינויים בחייו אחרי מטען רגשי מלא שנוקה, שכמובן חייב להיות תוך כדי תנועה, אקטיביות, עשייה, יצירה, נתינה וכו' ודיוק וכל הסיפור הזה, מי שזיהה את זה פעם אחת וקיבל אישור על כך, אין לו מה לפחד לנסות לעשות את זה בפעם השנייה. ומי שמתמודד עם הרגשות הגלגוליים התוקפניים הללו שעליהם אנחנו מדברים הרבה במקרה ולא סתם במקרה במעגל הנוכחי, מתקרב לניקיון מהפחדים הללו, והוא יגלה שבמציאות הקיימת היום בגלגול הנוכחי הפחדים האלו הם בתוכו, הם לא בהכרח מחוץ אליו. ואם כן הם יקרו, הכל יהיה בסדר. הרבה מאוד פעמים תגלו שאם אתם תאבדו את הדבר שאתם מפחדים לאבד, יהיה לכם קל יותר לחיות, וזה דבר שאפשר לרחוש אותו רק אחרי תהליך רגשי מלא. ההכרה שהחיים הם פשוטים ונעימים מגיעה מתוך קבלת הלבדות וניקיון המטען הרגשי מחוויית הלבדות הגלגולית שלכם, והמשך הדיוק ההתנהלותי שלכם מייצב אתכם ביתמות הרגשית ובעוצמה שלה, ומשם בלבדות השמחה והפתוחה שאליה אתם חותרים. כן, ונגיד אבל באמת, כשזה קורה ממש ברגע הזה, דבר ראשון שכועסים עליי או אומרים לי, זה פשוט האוטומט שלי, אז מה לעשות באותו רגע? אני לא מצליחה להביע וכל הזה, כאילו, אני כל כך נבעלת שכועסים עליי, שלא אכפת לי באותו רגע הכל, רק שלא יחסו. אין שום בעיה. שתעשה מה שהיא מבקשת מעצמה בשביל שלא ייחסו, ואז היא תגיע הביתה לא רק עם הכאב שייחסו, גם עם הבושה שהיא קטינה את עצמה פעם נוספת. נהדר. ושם היא תדאג להביע את המטען הרגשי. ואז בפעם הבאה היא כבר לא תגיב באותה צורה. ברור, נכון? כן. נהדר. ילדים יקרים, בואו נעצום עיניים רגע, שבו זקופים במקום, אנחנו נסיים את המעגל הזה. ביחד עם סורן, שלוש שאיפות עמוקות. שאיפה ראשונה, נשיפה. שאיפה שנייה, נשיפה. שאיפה שלישית. תודה רבה לכם על האפשרות לעשות את המעגל הכל כך חשוב הזה, ועל כך שאתם בכלל מקשיבים לנושאים הללו. אתם אמיצים ונפלאים, כל הכבוד לכם, אנחנו פה איתכם, ואנחנו נתראה בהמשך. תודה רבה ילדים, סורן הולך, תודה רבה. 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 תודה רבה סורן. יאללה חבר'ה, נשיקות ובהצלחה, וזה עובד וזה נהדר וזה ממש עובד. אפשר להיות יתומים אמיתיים מבלי שום נזקקות, זה ממש ככה זה קורה, וזהו, בוא נעוף על החיים האלו יציבים ומאוזנים כמו שהוא מבקש.